לא משנה מי אתה, אם אתה רוצה להגיע לארץ ישראל, אני אעזור לך להיות יהודי. כן, אני רצה לי ארץ ישראל. שם של אמא? ברטה. לא, לא, תגיד ברכה, ברכה. שלב, ברכה. קראת את התנ"ך? מה זה תנ"ך? בטח, קראת 20 פעם, כולל דברי הימים וספר חבקוק. בטח, אני קראת 20 חבקוק. שומר מצוות? שובר מה? כן, בטח, כל המצוות. כיפה, כמובן. כל היום ישן עם כיפה. כל היום. כל היום עם ציצית אפילו במקלחת. אני הציצית במקלחת. ציצית במקלחת? התקבלת, אתה יהודי. יום, מזל טוב, אני יהודי. עכשיו אני אעזור לך להשתלב בחברה הישראלית. מה יהודי? מה יהודי? מה זה הלאומיות? ההדתה הזאת? תעיף את כל הסממנים האלה, אמא שלך הייתה מתביישת בך! אמא ברכה! מה ברכה? בלטה! ברכה זה תנכי! היום זה אין! נצרות, אסלאם, או הכי אין! במדינת היהודים, אנטי-יהדות! בעצם החוק המשמעותי ביותר במדינת ישראל, ולא כל ספק, הוא חוק השבות, כי חוק השבות מגדיר מי יכול להגיע למדינת ישראל, מי יכול להגיע למדינת ישראל. וההגדרה של חוק השבות הוא חוק בעצם מבוסס על תיקון לחוקי נירנברג, הוא מבוסס גם על דם יהודי, וגם על האפשרות של התגיירות, של גיור. ולצורך הדיון במי הוא יהודי, בפרט בתוך דווקא זימנו מישהו שכאילו כביכול הפוך לכל העניין הזה, מי שעומד מאחורי קמפיין ההדתה. הדתה! הדתה, מי שיכול, למה כביכול? לא, הפוך. אני משתדל להיות מנומס כלפי אורחיי, ושלום לדוקטור רם פרומן, יושב ראש הפורום החילוני. ברוך אתה אדוני שהכל יהיה בתורו. אמן, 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 שימו את כיפה. צדיק, אז אני אשאל לך שאלה, תראה, יש פה פרדוקס. אתה יודע, אני יכול להגיד לך מה שלימדתי אבי. אבי ז"ל אמר לי כזה דבר, אלמלא הקושאן, אלמלא התורה, אנחנו גזלנים בני גזלנים, יושבים פה על אדמה לא שלנו, יושבים פה על אדמה של ערבים, כי אין לנו שום זכות להיות כאן. אתה בא ואומר, אני רוצה לנתק כמה שפחות יהדות, יהדות במובן המסורתי של המדינה. אני שואל אותך, איך אתה תבסס את חוק השבות? מה, רק על דם? רק על גזע? הוא נגד. רגע, תן לי לשאול, אבל אני ארדה לך. קודם כל, אני לא נגד, זה א', ודבר שני, אני חושב שאתה גם מציג את העמדה שלי בצורה קצת שטחית. כן. אני חושב שבאמת הנקודה היא שאני חושב שהיום אנחנו יצרנו פה תרבות ישראלית מאוד מאוד עשירה, והזהות שלנו, אם נרצה או לא נרצה, אני חושב שהיא קודם כל ישראלית. עכשיו, הזהות היא כמובן מורכבת מאוד מהרבה דברים. אני, כמו שאני ישראלי, אני גם ציוני, אני גם חילוני, אני גם בן המערב, אני גם בן המזרח התיכון, ואני גם יהודי. אני גם יהודי. אני שואל אותך, למה אתה, אני באמת שואל אותך את השאלה הראשונית, הפונדמנטליסטית. אתה נמצא פה, ואתה אומר לי, תרבות ישראלית, זה לא מעניין, ישב פה עם, היו פה ערבים, אנחנו באנו לפה, לא באנו כי אמרנו כאן, אנחנו נקצור פה מדינה ישראלית חילונית, לא אמרנו, אנחנו נקצור פה, זה בית לעם היהודי, ולכן יש פה את חוק השבות. ואני, אז כן, החוק, אתה מבטל את חוק השבות? לא, לא, חס וחלילה. למה? כי אני עדיין רואה את עצמי כציוני. אני יודע, מה קשור ציוני? מה זה יהודי, חוק השבות? לא, אתה כל יהודי, גם לא ציוני יכול לעלות. ויהודי שהוא לא יהודי לפי הלכה, עדיין הוא יהודי לפי חוק השבות, אז זה מתחיל להיות יותר מסובך. אני חושב שהתשובה שלי היא כזאת, תראה. אני חושב שבסופו של דבר לא מפתיע שהציונות צמחה דווקא מהקרקע הכי חילונית, אפילו הייתי אומר מתבוללת. העלייה הראשונה, סליחה דוקטור, הייתה עלייה של אנשים. בואו נחזור על הדבר. בנקודה הזאת הוא צודק. לא, הוא גם לא צודק. כמעט כל הציונות. חברים, באו ממדים דתיים. גם בהשכלה וגם אחרים, אפשר להתווכח על זה. הרב אלקלעי היה לפני הרצל, ובסדר. הרב אלקלעי לא היה כלום אם הרצל לא היה הופך אותו לאחד המבשרים שלו, אבל לא ניכנס לזה. לא היה כלום אם הרצל לא היה הופך למבשרים. אוקיי, זה מעניין. תקרא את בורחס, את קפקא ומבשריו, תבין עד כמה מבשר חסר משמעות בלי מי שבעצם הפך אותו למבשר. כן, אבל גם הרצל הוא חסר משמעות, אלמלא המעשה הציוני לחלוטין, ואלמלא היה פה, גם פה יהודים כבר, 80,000 יהודים במאה שהיא מאוד הרצליאנית, כן. הרצל היה צריך לפתור את בעיית היהודים, אני אפילו יעז ויאמר את בעיית היהודים באירופה. כי באותו שלב היהודים תחת ארצות האסלאם לא היה להם את הבעיה הזאת. הבעיה שלהם מבחינה מסוים נוצרה עקב הציונות ולא שהציונות פתרה אותה. וכשאתה קורא מדינת היהודים, אתה רואה ארגנטינה או פלסטינה, מה שיתנו לנו?
זה לא משנה לנו. הקונגרס, סליחה. היו קולות אחרים בקונגרס, היו קולות אחרים. אני מדבר על מדינת היהודים, על הספר. על הספר, לא מדברים על קונגרס השלישי. בואו נעשה סדר. אחר כך התחילו זרמים, והיו זרמים שבפירוש היו מאוד מאוד... אבל מה הקשר? מה אכפת לך מהיהדות שלך? הרי מה אכפת לך מהיהודי באמריקה? אם אין לכם בסיס משותף. קודם כל יש לנו בסיס משותף, אבל כשהבסיס המשותף הישראלי הוא הרבה יותר משמעותי. כשאני נפגש עם יהודי אמריקאי, קודם כל הוא אמריקאי ואני ישראלי ואנחנו מתרבויות שונות, אנחנו שונים. היה לי דוגמה, אתה יודע, לפני כמה זמן היה פה הפדרציה של ניו יורק והייתה, דיברתי עם איזו יהודייה חמה אמריקאית שאמרה לי, בוא לא נבזבז את זמנך, אנחנו לא רוצים לבזבז את זמנך, ואני שאלתי, מה לעזאזל היא אומרת? ישראלי זה לא קורה לי, הייתי מבין בדיוק מה שהוא אומר, ברמה הכי בסיסית שלנו, אנחנו ישראלים, זה לא משנה אם אנחנו דתיים. זה הגדרה נורא מעופת, אבל אני רוצה לחדד רגע... זה לא הגדרה, זה הגדרה של תרבות, זה הגדרה של שפה. כשל מוסרי, קשה ואינהרנטי בלהיות ישראלי ולומר הזיקה שלי כאן איננה יהודית. כי אתה לקחת בית, לקחת בית של מישהו אחר, בלי שום אליבי, ואמרת להם בסופו של דבר, בואו קחו את המסדרון. הנה יש לי פשרה, קחו את המסדרון. לא, אני במקומך, לוקחת את המזוודה, והולכת כי זה לא מוסרי להיות פה. קודם כל, תשמעי, אני דור שלישי בישראל, אני חושב שקניתי את זכותי לחיות פה מכוח זה שנולדתי פה, מכוח זה שהוריי. הגנת הדייר, הגנת הדייר. אבל רגע, זה דבר אחד. דבר שני, כמו שאני אומר, בתפיסה הרצליאנית שלי, בעיית היהודים באירופה הייתה כל כך קריטית, ועובדה שהשואה הוכיחה את זה אחר כך, שהיה חייבים לפתור אותה. ופתרון מסיבות אלה אחרות שכללו גם הסכמה מסיבית של רוב מדינות העולם, הפתרון לבעיה כל כך קשה הזאת הייתה פה. נכון שהבעיה הזאת יצרה, הפתרון של הבעיה הזאת שהיה קריטי בעיניי, יצר בעיות אחרות וצריך לטפל עליהן, אני חושב שלא אנחנו לא מטפלים עם מספיק טוב. אבל אין לי שום בעיה מוסרית, אין לי שום בעיה מוסרית עם העובדה, שהעובדה הזאת והעובדה הזאת, וזה סבא שלי, סבא שלי היה בן אדם הציוני היחידי מכל שבעת אחיו ואחיותיו, וגם היחידי ששרד את השואה. תשמעי. רם, תן לי שאול את השאול. תראה, אני דווקא מסכים איתך. אני חושב שבאמת הייתה תאונת דרכים היסטורית. אותם אנשים שלא רצו להיות יהודים ועשו ככל יכולתם להיות כמו הגויים באירופה, הם באופן מסתרי, הם אלו שהקימו את מדינת ישראל, את מדינת היהודים. והיכולת שאתה בעצם נצר של אותם אנשים, שאומר, אני עכשיו בא לתקן את העיוות הזה, אנחנו לא רצינו מראש יהדות בכלל, רצינו מקלט, כמו שאמרת, לפתור את בעיית יהודי אירופה, מצאנו מקלט, יהדות לא מעניינת אותנו, בנינו מקלט, תעזבו אותנו מהחיים שלכם, ואתה פה. בעצם משכיל, אתה פה. אבל תודה שיהדות לא מעניינת אותך. אל תדבר בשמה, אתה לא אוהב אותה, אתה רוצה להימלט ממנה, כמו אבות אבותיך. אני אשמח אם תתן לנו, לא, אבל תתן לנו קצת שאלה. קודם כל להגיד שאני מדבר בשם היהדות זה קצת מצחיק. אמנם הדוקטורט שלי הוא על התלמוד, אבל מעבר לזה להגיד שאני מדבר על השם. זה מעניין שהדוקטורט שלך על תלמוד. אגב, היו גם הרבה אנטישמים, לא שאתה חס וחלילה מאשים אותך, שהתעסקו בתלמוד. אני מקווה שאתה לא מכיר. חס וחלילה. אני לא מדבר בשם היהדות. אני חושב שהיהדות מבחינתי היא חלק מהישראליות, ואני מייצר את הדיאלוג שלי איתה כחלק מהישראליות שלי, שהיא הדבר המרכזי בחיים שלי. עכשיו, אני חייב... מה בשביל לתזת התיקון הלנות? מה בשביל לתזת התיקון שאתה בעצם רוצה להיות כמו אבות אבותיך שלא רצו את היהדות? מה תרצו מקלט? התשובה שלי זה שאם אני רוצה או לא, במדינת ישראל קשה מאוד להימלט מהזהות היהודית שמכניסים לך מגיל אפס. ואני מתמודד עם הזהות היהודית שלי מאחר, והזהות היהודית שלי סותרת את הזהות החילונית שלי, כי לא יעזור כמה שאני אעשה לקרוא ליהדות שהיא גם תרבות או מסורת, יש בה מימד דתי מאוד חזק ועמוק, ואני כחילוני קשה לי עם המימד הזה. ואני שואל את עצמי איך אני מתגבר על זה, ואתה יודע, זה כמו, אתה עושה ככה, אבל זה כמו שדתיים... כי אתה עושה כמו לא לענות, תכבדו את האורח. כמו דתיים שמאמינים במדע, וגם הם יש להם דיסוננסים, אז גם אני צריך להתמודד עם השאלה של איך אני מתמודד עם העובדה שאני יהודי, למרות שיש בזה מרכיב דתי שמאוד מאוד קשה לי. ויש לי כמה תשובות, האם התשובות האלה מספקות? אני לא חושב, האם התשובות של רוב החילונים מספקות? יכול להיות שלא. אבל צריך להבין שבתוך הישראליות הזאת, בתוך המגוון הזה של הישראליות, יש מקום גם לאנשים שהזהות היהודית שלהם היא חלשה, ואם אני חושב שאם מנסים לחזק אותה יותר מדי, יוצרים רק אנטי. והמאבק שלנו בהדתה זה בדיוק זה. לא, אני טוב. תנו לנו להיות ישראלים, ועל ידי זה גם... אני רק שאלה, אתה למי יש יותר זכות לעלות ארצה? לנכד של פליט פלסטיני מ-48, או לבחור מברוקלין? יהודי שהמשפחה שלו הגיעה לפני. שהוא לא ציוני. החזון של המדינה... שואל אותך שאלה, למי יש לך תשובה מאוד פשוטה. החזון של המדינה הזאת היא מקלט לעם היהודי, ואנחנו צריכים לכבד את זה ולהמשיך לכבד את זה, וחוק השבות הוא הדרך שבה אנחנו
מכבדים את זה. אני חושב שזה על פי דם. אני חושב שאת זכות, תראו... מה, אנחנו גזענים? אני חושב שאת, כמו שאין לי בעיה, מכיוון שאין לי שום קושן היסטורי או משהו כזה, אין לי בעיה להקים את המדינה של היהודים דווקא כמה סנטימטר ליד איפה שהיא הייתה לפני אלפי שנים. אבל אם אתה מרוקן את האלמנט הדתי, אתה נופל לזרועות הגזענות. לא נכון. בוודאי שכן. לא נכון, כי היה פה עולם שלם שתמך בגישה הזאת שפה צריך להיות המקלט ליהודים באותה עת. היהודי הוא מה? הוא דם? אני פועל לעושה זה, ואתה יודע, לא, לא, מה לעשות? תראה, הרבנות חושבת שאני יהודי, היטלר חשב שאני יהודי, אז אני כנראה גם יהודי. ואתה חושב שאתה לא יהודי. אני לא חושב שאני יהודי, אני לא אמרתי את זה. אני אמרתי שאני קודם כל ישראלי. אתה התחמקת מהשאלה שלי. תודה, רם, התחמקת מהשאלה. אני לא התחמקתי, כי אני אומר לך, אני יהודי, אבל כנראה לא בצורה שאתה רוצה שאני יהודי. לא, יכול להיות. אנחנו קודם כל מכבדים אותו שבא לזה. ברור שמכבדים. הספורטיביות. והדיון הזה כמובן לא נגמר, הוא הפרק בראשיתו. תודה רבה לדוקטור רם פורמן.